הבורא רוצה רק בטובתנו. כל השפע שבעולם פתוח לכם. אז איך יכול להיות שאתם לא מאושרים? איך יכול להיות שאתם סובלים? הבורא נותן לנו אין סוף שפע, אין סוף אור. ואם אנחנו לא מסוגלים לקלוט אותו וליהנות ממנו ולהתענג עליו, זה רק כי אנחנו לא שם. האור קיים, השפע קיים, אנחנו סוגרים את עצמנו אליו. ולכן אני מזמין אתכם לשבת עם עצמכם ולחשוב, אם רע לכם בחיים, זה כי משהו בתוככם חוסם מהשפע הזה, מהאור הזה, להיכנס לשם. והרבה פעמים כשאנשים רע להם, פתאום הם נזכרים להתפלל לאלוהים ולהגיד, אלוהים תן לי שפע, אלוהים תן לי זוגיות, אלוהים תן לי ברכה, וכו' וכו'. אבל אלוהים כבר נותן לכם. זה אתם אלו שלא מסוגלים לקבל. זה אתם אלו שלא פתוחים לקבל, שאתם לא נמצאים במקום הנכון. אז אם אתם מתפללים, תתפללו שהבורא יעזור לכם להשתנות. תתפללו שאתם תשתנו ותהיו מסוגלים לקבל את האור והשפע הזה. תזכרו, הכל כבר קיים, הכל כבר פתוח. אתם אלו שלא מקבלים אותו.